טוב, אנחנו בעיצומה של תחרות אביב, וכמוקד שמוביל את החטיבה מדי חודש בסגירת מחירות, ועכשיו עוד יותר שאנחנו עושים את המחירה בקו ראשון. אני מצפה שגם את התחרות הזאת ניקח במקום ראשון ביפר מכולם, שנסגור מחירות בקו ראשון, כי חתירה למחירה זה גם חתירה למצוינות. בהצלחה לכם. אנחנו במוקד איציק מציעים השלמה בכל שיחה ושיחה. צוות האחמ"שים שולח מיילים על מנת לעודד את הנציגים לבצע השלמות ומבצעים תחרויות בין הנציגים ובין הצוותים. מציע ללקוח השלמה באחוזים כאלה. קודם כל אני מציין את זה שחברת מובילה היום מהפך גדול בתחום התקשורת. מדבר איתו על הטכנולוגיות החדשניות שהחברה מציעה, מדבר איתו על התועלות ברמת המחיר, ומעבר לזה, על כך שאנחנו בעצם מציעים חבילה כוללת ומשתלמת בחשבון נפרד. זה מראה לו שהדרך היחידה היא באמת לבוא ולחסוך לו בעלויות. בין אם זה בטלוויזיה, באינטרנט ובטלפון הביתי. בסוף הוא לבד מבין שוואלה, להיות מחובר עם 3 שירותים תחת בית אחד, זה הכי חוסך לו. כשאני עושה השלמה, אני קודם כל מבררת מהם הצרכים של הלקוח, ולאחר מכן מציעה לו את ההצעה הכי משתלמת. כשאני מציע השלמה, אני קודם כל פותח לפני הלקוח את האופציה, ליהנות מעולם תוכן שעכשיו היה לו. כשאני מציעה השלמה לטריפל, אני משקפת לקוח שכדאי לקבל את כל השירותים תחת קורת גג אחת, וכשמשלמים את זה עם שירות מצוין, זה מוכר את עצמו. כשאני מציעה ללקוח השלמה, קודם כל אני בודקת במוצרים המותקנים שלו, את הרגלי הצפייה שלו, ולפי זה בעצם אני מתמודדת את ההצעה הטובה ביותר. כשאני עושה השלמה, אני מציעה ללקוח שהוא יקבל יותר וגם משלם פחות על מה שיש לו. לקוח טריפל הוא לקוח נאמן ולאורך זמן.